אני פשוט לא מאמין שעשית את אותו דבר שוב. אתם מכירים את זה שאתם שמים ווייז ואז מתווכחים איתו? הורדתי את הילד שלי בבית ספר, ואחרי שהורדתי אותו בבית ספר, שמתי ווייז. לא יודע למה, החלטתי להתעלל בעצמי ולבדוק האם ווייז יודע משהו יותר טוב ממני. ואז ווייז באמת נתן לי מסלול שאני לא מכיר. הסתכלתי על המסלול, ואמרתי, אין מצב שזה יותר קצר לעבודה. אני יודע, אני נוסע לעבודה כל יום. ואז הסתכלתי כמה זמן לוקח לי להגיע לעבודה, ואמרתי, בטוח, אם אני אסע בדרך שאני יודע, אני אגיע הרבה יותר מהר. נחשו מה? אני עומד בפקק כבר 8 דקות, יותר ממה שהייתי אמור לנסוע קודם. איפשהו יש בנו את הדחף הזה, גם כשמישהו אומר לנו משהו לפקפק בו, אני לא יודע אם חלקכם עושים את זה או לא, אבל אני מדי פעם בודק את ווייז. למה? כדי לראות אם אני צודק או לא. יש לנו דחף טבעי כזה להיות צודקים, אתם בטח יודעים על מה אני מדבר, אל תתכחשו. ולמה אני מזכיר את זה? כי למעשה בייעוץ עסקי זה תמיד מצחיק אותי. מישהו הולך ומשלם לנו על ייעוץ עסקי ומבקש את העזרה שלנו, ואז כשאתה אומר לו מה לעשות, הוא מתווכח ומנסה לעשות את מה שהוא עשה בעבר. איך זה שאנשים מצפים להגיע לתוצאה שונה אם הם לא יעשו משהו שונה? אם החלטתם ללכת ולבקש עזרה ממישהו, תנו לו לעזור לכם. לתת לו לעזור לכם זה אומר לתת לו את השליטה ולהקשיב למה שהוא אומר. זה לא שאתם צריכים להפוך לזומבים או לצייטנים, אבל אתם צריכים לדעת לשחרר. תשמרו על השלמות האישית שלכם, תקשיבו, תשאלו שאלות, תבקשו שהוא יסביר 10 פעמים, אבל אם כבר לקחתם מומחה, בואו תנו לו לעשות את העבודה, שלא תעמדו 8 דקות בפקק כמוני, בחיים לפעמים הטעויות האלה עולות לנו הרבה יותר. אני ילד מסקסס, נתראה בטיפ הבא, מקווה שזה יהיה בפחות זמן בפקקים. ביי ביי.